אתם מאוד רחוקים והעיכול סוגר עליכם, שימו לב. פאק את העיכול, אני רוצה לגמור את שני החבר'ה האלה. כן, אבל אנחנו בקם בקרינה, חבל, תשרדו. אנחנו נשרוד. אורי, יש לך מודיעין? איפה הם? הנה, הם באים. הנה, החברים באים. שקט, שקט. הם על סגי. שניים מתים. נייס. יפה. יאללה, לוט ודוב.